כשהם הבינו שבאים לקחת ילדים, אז זה לא היה נעים. והרבה היו אנשים בעזר אחייני, וכל אירושים. גם שלך. נכון, נכון. תזיז את הבקבוק. ביום, בלילה. עכשיו היה... תודה. שומץ. ספר לי סיפור, כשהוא היה בפרטיזנים, בגטו, כשהוא היה בגטו, אז הוא רצה לבוא על גטו, שם היה לכל החפים ספור, צעיר, מי שצעיר היה לו מקצוע, ואז רצו אותו. ג'ושוביץ היה. אני בורח, אני רוצה לברוח איתי. רבי גדולנו שאלה לך, תישאר פה. אני יודע, שם ירו בך, יהיה איתך. הוא לא היה אז חבריק, ולא היה איגר של הרבי. אז הוא פתח ואמר לדוד, אני פותח את איגרש של דוד המלך. מה שיהיה כתוב, זה מה שאני אעשה. שם היה כתוב לעיר, מבוא עיר, בוא עיר המחר. דוד, אני עושה. דוד היה בטוח שהוא יותר לא רואה. הוא ודוד היו בגטו ביחד, היו בפרטיזנים ביחד, ואחרי זה, כשדוד ירשוביץ היה גר ברעננה, הוא סחב אותו לכפר חב"ד, לגור בכפר חב"ד. אבא שלי סחב את דוד גרשוביץ. דוד גרשוביץ אומר, היה מתוועד באיזה תאריך, אני לא יודע איזה תאריך, היה משתכר, והיה עושה חסטרת. והיה אומר, זושה זושה הציל אותי, זושה זושה זושה. זה נכון. קיצר, הכל פונים, אבא שלי יצא מהגבול והלך. כשהוא יצא, כשהוא ברח, פגש את היהודי ואמר לו, לאן אתה הולך? אמר לו, אני הולך למקום זה וזה. אמר לו, תעשה לי טובה. כשאתה תעשה סיבוב קצת יותר גדול, תעבור דרך הרחוב הזה והזה, ותראה, תדפוק בדלת של האישה הזאת, זאת אחותי, ותגיד לה, אם היא חיה, שאני חי. אבא שלי אמר, אני אעשה טובה ליהודי, למה לא? נכנס לבית, הוא עשה את הסיבוב, הוא הגיע לבית, דפק בדלת, ואישה יוצאת, והוא אמר לו, הוא אמר לה, שתדעי לך שאח שלה חי. סכנת נפשות מה שאבא שלי עשה, הוא לא יודע, כל הסיבוב הזה. הוא יוצא משם, הולך בכביש, ללכת הלאה, למסלול לאן שהוא צריך ללכת. מרחוק הוא רואה קמנדיר גדול שהולך בדרך. So גרמני. כן, לא, של הרוסים, קמנדיר, ואבא שלי מיד התחיל לרבו הראשון לעבוד, הוא יתפוס אותי, הוא ישאל אותי מה אני עושה פה, אני צעיר, צריך להיות בגבול, מה אני עושה פה? אז אמרתי לעצמי, אני עשיתי טובה ליהודי, מטובה ליהודי לא יכול לצאת רעה. ואני אגיד לו שפה זה הגבול. וכך אבי, הקמנדיר תופס אותו, ותופס אותו ככה בצווארון, ואומר לו, צעירצ'יק, מה אתה עושה פה, אתה צריך להיות בגבול. הוא היה גבוה, אבא שלי נמוך. אבא שלי אומר לו, פה זה הגבול, אני בגבול. אומר לו, בוא איתי, זה כמו שהולכים לתל השומר לבקו, אני כבר אשלח אותך לגבול. אומר לו, בוא איתי, אני אראה לך כבר איפה הגבול. מה אני עושה עכשיו? אבא שלי הסתובב אליו, זווית כזאת, נהיה חדה כזאת. הוא אומר לו, קמנדיר, אני רוצה להודות לך, יש לי בקבוק לחיים, בוא נגיד ביחד לחיים. הוא אומר לו, למה? הוא אומר, אתה היחידי שלוקח אותי לגבול! אני מחפש את הגבול הרבה זמן! יש לי חשבון עם הגרמנים, הם הרגו את ההורים שלי! אני לא יודע איך להודות לך! השמחה היא גדולה! המפקד תפס אותו ואומר לו, אני היהודי הזה מחפש את הגבול? בגלל שיש לו חשבון עם ההורים, זרק אותו לחפש את הגבול. וכך אבא שלי ניצב. ואבא שלי אמר לי, תלמד, כשעושים טובה ליהודי, אין לו יוצא מזה רע. אבא שלי סיפר לי עוד סיפור.
שבזמן שהוא היה בפרטיזנים היה לו קשר עם... היה איזו אישה תופרת שהיה לה עליית גג והיא נתנה את זה, היא מאוד רחמה לאבא שלי ואמרה לו, אתה תשן למעלה. וכך הוא ישן למעלה והגרמנים, לפני שהגיעו לעשות שם פוגרום, החיילים היו תופרים אצל האישה הזאת את המדים, מתקנים. אז הם סיפרו לה ואמרו לה, היא לא הייתה יהודיה, אמרו לה, תעופי מפה כי בעוד כמה שעות באה להעיירה הזאת, באים הולכים לעשות את הפוגרום, בלגן. היא אמרה לאבא שלי, תעוף מפה, מכיוון שעוד כמה שאתם באים לפה. אבא שלי לא בא. הלך, זה היה עיירה ש-80% היו יהודים. הלך מדלת אל דלת, ואמר להם, תברחו מפה, כי עוד מעט יהיה פה פוגרום. אבא שלי אומר, אחרי שאחרי מלחמה הוא הציל את רוב היהודים שהיו בעיירה שם. הם ברחו, כולם האמינו לו. ואבא שלי אומר שכל הקירוקים שיש לי מהרבי זה רק בגלל, כך אני מרגיש, שהצלתי אלפי יהודים שלא ימות. צום לכל נפשי אמרתי לאבא שתראה, אבל אני, ואתה זה משפחה. אני עוד אף פעם לא הייתי ביחידס. לא רוצה עם הבחורים. אני אגיד, אם אתה תיכנס תהיה רבי לא ידבר איתי מה שאתה מדבר איתי. אמרת לו, תראה. אם הרבי ירצה לדבר איתך, הוא ישיר אותך, אותי הוא יוציא אותך, הוא יחליף בחזרה, הוא ידבר איתך. בוא... עכשיו, כל פעם שהיה נכנס ליחידס, זה היה לוקח 20 דקות, לוקח חצי שעה, זה לוקח... היו סיכות היום, אוקיי? עכשיו מצאתי כל מיני חופרות שהוא היה כותב את היחידה שלו. שהוא כתב את היחידה שלו, יחידה זרוקי. טסתי ליחידס, באיזשהו שלב אני כבר רציתי לברוח מחדר. היה לי פחד, היה לי שם... אמרתי, נסתכל רגע על אבא שלי, הוא הסכים לי ככה. ניכנס ונראה מה איתו, אם הוא כל הזמן נכנס הרבה והרבה, נראה אם הוא רגוע, גם אני אהיה רגוע. אני מסתכל עליו, אני רואה שגם הוא רואה! חבר'ה, תגיד איתו פיפגר. אני כבר עשיתי רוח, אבל מה אני אומר? הוא נכנס הרבה לרבה, והוא... אגיד רעי מתמיר, דבר זה עם הירוי, כן. אימו ופחד. אימו ופחד. היא לקח זמן להתאושש. לא משנה, הרי באמת הוציאו, יצאנו, הרי יחזיר אותו בחזרה את אבא שלי. שבוע אותו חצי שעה. אמרתי לו, אבא, עושה לי טובה, אני לא יושב לך. שאלתי למה, אתה רוקד לי במטור. לא, זה לא מתאים לי, זה לא נעים לי, נו, בקיצור. אבל לי ואני לא ירקוד. שב, טוב. התיישבתי לידו. את האוכל, זה היה ב-12 בלילה, המטוס יוצא, ב-2 בלילה כולם נרדמו למטוס, לקחו את הפגשים, הוא קם נעמד הולך, אמר לו, אבל אתה רב טוב, באת משתלול, אני מכיר מקום חשוב. בדרך רק כיסא ריק, כולם יושנים, הוא נעמד על הכיסא. הוא התחיל לצעוק, אני נהיה לי לא טוב, אני לא יודע איפה לקרוא אותך. זה היה אחרים שהרב קיבל התקף לב. יהודים יקרים! צריכים להיות בשמחה, הרבי נהיה בריא, בואו כולנו נשיר שיר. לא ידעתי מה לעשות, והתחיל לשיר איתם יסמכו השמיים, ובמקום צעקות כולם התחילו לשיר איתו. הלכנו למחלקה הראשונה, הולך למחלקה השנייה, יצאתי החוצה, אמרתי לכולם, זה אבא שלי. בדרך לשם הם רקדו במטוס, טוב, זה היה בבוקר, מילא, בבוקר, נראים, שרים. הוא ושמה ברכי והיה שמה זה, צלפילים, רקדו, ובצרפת שרו ניגונים, היה חניית ביניים, חניית חירום בצרפת, אז חניה של 3 שעות, אז הם שרו שם כל הניגונים, ואמרו מה עם הרבה?